היי חברים, זאת עליה לי כאן. היום אני אעשה סרטון שרציתי לעשות כבר כמה זמן, והנה התאפשר לי. הפעם אני אעשה סרטון על מתנות שקיבלתי מכל העולם. אמא שלי ואחותי נסעו לחול, אז הם קנו לי כמה מתנות. דבר אחד, זה. מי לא מכיר את החמוד הזה שכמעט בכל בית? מי? אז הם קנו לי את זה, גם מאוד רך כזה, זה נעים כזה, כיף לישון עם זה. עוד דבר, תיק שאני דווקא מאוד מאוד אוהבת. אם רואים יותר טוב, כן, ככה יראו יותר טוב. תיק מפריז, שכתוב עליו פריז, מגדל אייפל, בובת ראווה, עוד כמה דברים בצרפתית. שאני מאוד אוהבת את התיק הזה, כי גם היום, לא אמרתי לכם, יש לי מסיבת סיום של כיתה ו', אז התיק הזה מאוד יעזור לדמות שלי, כי אני אישה כזאת שאוהבת לעקוץ אנשים, אז זה מאוד מאוד יתאים לי. אז אני מאוד אוהבת אותו, הוא גם יפה, אני אוהבת מאוד חלט. ואחותי הייתה גם בלונדון לפני שהיא הגיעה לפריז, אז היא קנתה לי משם, היא יודעת שאני מאוד אוהבת לקים, אני שמתי כמה קצת בצד. אז היא קנתה לי חבילה של לקים כאלה, אני ביקשתי ממנה קטנים דווקא, ולא גדולים, כי אחר כך אין לי איפה לשים אותם. אז היא קנתה לי כאלה שהם בצבעים כאלה, אמא שלי קוראת לזה צבעי גלידה, כאלה מתוקים, ורודים, תכלת, סגול, כל מיני, הנה, תסתכלו כאן, יש כאן ורודים, סגולים, אתם רואים? אז כאלה, שהם מאוד מאוד חמודים. אחותי קנתה לי גם, כשהיא הייתה בחול, קנתה לי גם את זה. שאת זה אני דווקא אוהבת, כי הוא חמוד כזה, אתם רואים? זה כזה צפרדע עם חצי טוטו, נקרא לזה. ששמים אותו איפה שהאוזניות בטלפון, את הקטע הזה שלמטה. טוב, זה מתוקו. ואז ככה הוא כאילו נתלה על הטלפון והוא ממש חמוד. ובאותה קטגוריה של הטלפונים, היא גם קנתה לי את זה. אם מישהו מכיר את זה, שיכתוב לי בתגובות למטה, ואני אעשה על זה סרטון פעם הבאה. זה כזה מאוורר, שמחברים לגלקסי, איפה שמתאינים את הטלפון, ואוטומטית הוא ישר מסתובב. אני פשוט לא מוצאת את הטלפון שלי, הוא בהתנה, אז מחברים את זה, וזה פשוט עושה רוח, מאוורר, זה ממש טוב נגיד לקיץ, בזמן הזה שאנחנו היינו בחזרות כל היום, וממש ממש ממש חם לנו. והדבר הבא, זה גם משהו שהוא, אני חושבת שהוא מאוד מאוד מתאים לתיק. הנה התיק. גם ארנק שתואם לתיק. גם אותו דבר, אותו רעיון של פריז, אני מאוד אוהבת את זה. נגיד מה יש פה, את הלובר, יש פה את לא מהשערים. שער הניצחון. מאוד חמוד. וביחד עם זה, יש גם את זה. שתמיד מוכרים את הרגילים, שהם פשוט רגילים. אז הפעם יש על זה גם אבנים טובות כאלה, אני אוהבת. וככה אני שמה את זה, מחזיק מפתחות מחובר לפה. וזה סט מושלם באמת, תקשיבו. הלכתי עם זה ברחוב, אנשים מתו על זה. הדבר הבא, זה תיק. מי שמכיר אותי, אני מאוד מאוד אוהבת תיקים. אז הם קנו לי את התיק הזה. אולי פה במצלמה הוא תכלת, אני רואה. אבל באמת שהוא ירוק בהיר כזה, טורקיז, מי שמבין לאיזה צבע אני מתכוון יבין. שהוא מאוד יפה כזה, הוא טוב, הוא גדול. מבינים כזה, התיק שתולים? כן, תולים, כן. יש לו שני תאים, פה, למרות שזה נראה תא אחד עם הריצ'ראץ'. ויש פה שני תאים נפרדים, כי באמצע זה באמצע. יש כל תא בנפרד, זה טוב, כי אפשר לשים מפתחות, כסף, ארנקים וכאלה. ונחשו מה יש בתוך התיק. בואו נראה. מי מכיר את המצלמה הזאת? המצלמה הזאת זו מצלמה שנראה לי שהרבה דווקא מכירים. שהיא מצלמת וישר מוציאה תמונה. אני אראה לכם. המצלמה עצמה. היא לבנה עם פס ורוד. ושמים בה כדי שהיא תצלם פילים. פותחים את זה. אתם רואים? עכשיו היא דלוקה באמת. ושמסיימים. פשוט שרואים. סוגרים. וכשרוצים לצלם, לוחצים על הכפתור הזה.
אוקיי? זה עושה פה באלה וזה פלאש, פה זה מצלם את התמונה, אפשר לראות ככה דרך העינית איך התמונה עומדת לצאת, וזה ישר מוציא את התמונה מכאן, הפס הזה. כאן אפשר לסדר את זה לפי מזג האוויר, שמש, כן, שמש מעונן בבית, ומצלמה ממש יפה, אני מאוד מאוד אהבתי את זה. כאן זה כותב לך את מספר הפילים שנשארו כדי לצלם תמונות, ופה, הקטע הזה, פותחים את זה, אבל רק כשנגמרו הפילים בפנים, כי אם לא זה שורף אותם ואי אפשר להשתמש בהם. והיא קנתה לי עם זה גם עוד חבילה של פילים, אני אראה לכם אותה. ככה חבילה של פילים נראית. פותחים את זה, מכניסים לקופסה, וזהו. אפשר להתחיל לצלם בתכלס. והמצלמה הזאת מאוד טובה, כי נגיד באירועים מיוחדים, אני מצלמת איתה. נגיד היום בערב, במסיבת סיום, אני הולכת לצלם איתה. כי פשוט אירוע מאוד מיוחד עבורי. אני מסיימת את היסודי. ואז אני עוברת לבית ספר חדש, ייי. הנה. המצלמה הזאת היא באמת טובה, היא חזקה, היא לא נשברת בקלות, אבל צריך לשמור עליה. הדבר הבא זה פלטה של איפור, שהיא מאוד יפה, היא נראית כזאת כמו ספר זברתי כזה. כאן כתוב Magic Studio, זה השם של החברה, Magic Studio. וכשפותחים את זה, ככה מבפנים, יש 3 מברשות, מברשת אחת לשפתיים, מברשת אחת לצלליות, ומברשת אחת, עוד אחת לצלליות. אז פה יש את הצלליות, שיש להם צבעים מאוד יפים. בואו נגיד לכם, יש פה אפור, צהוב, טורקיזים, צהובים, לבן, אני מאוד אוהבת אותם. ככה זה מאפר יפה, וזה גם הצבע שלהם הוא לא חזק, הוא עדין, אבל הוא עדין ונותן צבע. כמו שאומרים, עדין מעודן. עדין מעודן? לא. צבע מעודן? לא בטוחה. אוקיי, הבנתם למה אני מתכוונת. וכאן יש 20 ליפ גלוסים, שאני מאוד אוהבת ליפ גלוסים. אז יש לי פה 20, כל מיני גוונים. נגיד יש לי פה אדום, יש לי פה מין בורדו, ורוד, בכל מיני גווני ורוד כהה יותר, בהיר יותר, מין אפרסק שהוא מאוד מאוד אני אוהבת אותו. ויש גם לשכבת למעלה, שזה נגיד שקופים עם נצנצים, או ורוד עם נצנצים, כאלה שאני אוהבת גם. ופה יש גם צלליות לעשות מראה מעושן. הנה, פה למטה, רואים? ופה כל אלה זה סמקים. אז יש פה גם בצד את המברשות. מי שיש לו את זה או מכיר את זה, שיכתוב לי למטה בתגובות, ואני אזכיר אותו. אבל לרשום תגובות, לא לשכוח. ומה עוד? עכשיו לחלק שאני מאוד אוהבת. אז אתם מכירים את זה, נכון? הקופסה הלבנה, כתוב עליה פנדורה. אז לבת מצווה שלי קיבלתי צמיד פנדורה, והיו בו כמה חרוזים. כל פעם הוספתי לי כמה חרוזים, היה לי איזה 4, 5, ואחותי, כשהיא אוהבת לטייל בעולם, שתי האחיות שלי, אז כל פעם שהן היו טסות לאנשהו, הן היו מביאות לי משהו שהוא מאפיין אותי, או את הארץ שהם היו בו, וככה כשהם הגיעו לארץ הם הביאו לי כמה. כאילו לא כל פעם שהם הגיעו ומביאות, בפעם אחת הביאו לי ככה. אז אני מאוד אוהבת את זה. נגיד יש אחד שהוא פרח לבן כזה, את הטילטן שאני אוהבת, פרפר, ברבור, קליפס, את זה כבר היה לי, אותו אני אוהבת דווקא. זה לב כזה, אני לא יודעת אם אתם רואים, כן. כלב שאחותי קנתה לי כי אני מתה על כלבים, יש לי כלבה מאז שאני ממש קטנה. לב עם כוכבים כאלה, ועוד הרבה, נגיד, מגדל אייפל, שאחותי הייתה בפריז עם אמא שלי. כל מיני כאלה. אתם רואים, עכשיו יש לי אחד מלא. ואני אוהבת את זה כי זה יפה כזה, זה צבעוני, זה נותן חיים לצמיד, אתם רואים? אז זה היה סרטון המתנות. ותודה למי שצפה, אני מאוד מקווה שנהנתם.
אם אהבתם, לייק, תגובה למטה, בבקשה, אוהבת אתכם. ביי!